כולם, זאת שוב פעם שקד. והיום אני אדבר איתכם קצת על הדמויות המושלמות והמהממות בלוק. אתם רואים כבר שהן מושלמות ומהממות. אין מילים פשוט. ויש גם חרוזים מושלמים ומהממים. זה פשוט פרפקט. יש 3 גדלים של חרוזים. את אלה ואת הקטן ואת הגדול. אוקיי, שציירתי עליו עין, וזה הגדול האחרון שלי. אז יש את זה, ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הדמויות. אוקיי, יש לנו את הצבע הזה. צבע מושלם, מהמם, פרפקט, פשוט. יש לנו את הצבע הזה, שזה ורוד, מהמם. בזבזתי ממנו ממש קצר. שחק. יש את הכתום הזה, שווה בחבילה שונה. כזו. אפשר לי ממנו מעט. צריכה להדביק את זה שלא יצא לי. יש את הצהוב שנשאר. סבבה. יש את התכלת הזה, שהוא טורקי, אבל הוא ממש דומה לתכלת. נדבק לי. אוקיי, אז זה. שנייה, אולי אם אני אעשה את זה ככה, זה יתאפק לי. בסדר, שנייה. אוקיי, סגרתי אותם יפה. אז יש לנו את הוורוד, הכתום, צהוב, תכלת והטורקיז המושלמים האלה. יש את הסגול, את הלבן זוהר בחושך. לא רואים בטלפון שלי, דווקא רואים אחלה. לבן זהו בחושך, כאן רואים אותו לבן. זה קול את האמת היא, אבל אפשר להשתמש איתו גם הוא רגיל. יש את השחור ואת החום. אז זה כל הצבעים שלי. אוקיי, זה אחד הפריטים שצריך בשביל הרמבולו שעליו מבזבזים את רוב הכסף. אוקיי, רוב הכסף. אז יש לנו את זה. יש לנו המון צבעים. לי יש פשוט צבעים אחדים. ועכשיו אני רוצה להראות לכם כמה מהעבודות שלי. מותר לי, לא? מותר. אז יאללה, בואו נתחיל. יש לנו, זה יהיה הרקע, אני אבחר כל פעם צבע שונה ואז יהיה כזה קול. יש לנו את סנופי, סנופ. נמעך אותו, הנה. ואז כאילו נראה ורוד כזה. יש לנו את זה. את פרי הפלטיפוס שמתאים לו כתום, שכל הזמן מסתובבות לו עיניים. שנייה, נסדר. כל הזמן מסתובבות לו העיניים, סידרתי לו את העיניים. אוקיי, הנה. יש את אותו שהוא מושלם, אני מתה. זה כאילו נפל בדיוק על הצבעים. אותו אני מתה עליו, הוא מושלם. אוקיי, אז יש לנו אותו. ונמשיך. יש לנו את זה. בכלל לא ידעתי שאפשר לעשות ככה. קול. אוקיי. יש לנו אותו בינתיים. אותו את פרי הפלטיפוס עם העיניים.
ואת סנופי. אוקיי, הנה יש לנו אותה. עכשיו נעבור אל המילקשייק. הנה המילקשייק שלנו, שמתאים לו תכלת. ויש לנו את כל זה. אופס, הצצתם קצת, לא נורא. אוקיי, אז יש לנו את כל אלה. סנופי בינתיים. יש לנו את סנופי, את פרי הפלטיפוס. אותו שם. יש לנו אותו, את המילקשייק חמוד שלנו. ועכשיו נעבור אל הדבר השני. מה יותר ישתלב, מה יותר ישתלב. בסדר, ניקח את זה גם טוב. יש לנו את הפרפר הנחמד הזה. אז בוא אליי פרפר נחמד, שבץ לי על כף היד. אוקיי, יש לנו אותו. יש לנו אותו אז יש לנו את זה. וופה. ואת זה. this and this. אוקיי. הצבעים אתם יכולים לזהות כבר. אז הנה יש לנו את זה, הצבעים האלה, שנניח כאן, ואת הצמיד המושלם הזה שאני מתה עליו. ביי.